מצטרף <טרפלה> אליי באולפן עורך הדין נתן פנס, דיין בבית הדינה, השכת הדין המשמעתי של לשכת עורכי הדין ועורך דין מנוסה בפני עצמו. ערב טוב לך. ערב מצוין. אני אשאל אותך הפוך ממה ששאלתי את הרב שלוש, למה בכלל שזה ינוהל על, על ידי המדינה? הסיבה היא פשוטה, ברגע שנעשו ניסיונות mm -hmm. וישנה אפשרות שהמדינה תעניק הרשעה, זיכיון לתאגיד חוקי כזה או אחר, על מנת שינהל את המקומות, את הקדישות, בנושא הספציפי הזה של הדתות, בגלל שהמדינה קשה לה מלכתחילה להיכנס ולרדת לפרטי פרטים של ניהול כל האתרים האלה. אבל במה תהליך כזה יהיה שונה ממנדט שניתן לעמותה? כי גם זה מנדט שניתן לעמותה הזו לגבי המדינה. נכון, נכון. תשמעי, זה אולי הרע במיעוטו. זאת אומרת, מה שקורה כאן, הנושא הזה, הרי הבעיה היא בעיה שבעיקרו של דבר, של תקציבים, של כספים, של דברים לא תקינים. הסיכוי שזה יקרה ברגע שהמדינה עצמה עושה את הדברים האלה, mm -hmm. הוא מתיר עליה מטלה נוספת ויותר קשה, אבל הסבירות שיש שיפור משמעותי כשמדובר בעובדי מדינה או עובדים שעובדים מטעם המדינה, יותר גדול. Mm -hmm. עכשיו, משמעותית. לאן... בוא נשאל אה, אה, פרקטית על המשמעויות של הדוח הזה. לאן זה הולך מכאן? כלומר, מה קורה אחרי דוח מבקר המדינה? חקירה משטרתית, התערבות של הפרקליטות, מה קורה? אז אני אסביר לך בקצרה. מה שקורה הוא שמבקר המדינה הוא נבחר על ידי הכנסת, הוא צריך לתת דין וחשבון לכנסת, לא לממשלה. נבחר ומתוקצב, כן. נבחר ומתוקצב על ידי הכנסת, ברוב מכריע שצריך להיות, בהצבעה חשאית. ולכן גם הוא עובד באופן מקביל עם ועדת ביקורת המדינה של הכנסת. עכשיו, יש דרך אגב מעט חוקי יסוד במדינה, אחד מהם זה חוק יסוד מבקר המדינה. כמו שיש חוץ מזה חוק מבקר המדינה. כן. והוא מגדיר בדיוק מה מותר, מה אסור. בדרך כלל מה שקורה שהחוק מגדיר שמבקר המדינה אמור לבקר את המדינה על כל גופיה, רשויותיה וכל התאגידים והגופים האחרים שהמדינה מתקצבת אותם או מסבסדת אותם או נותנת להם כל מיני פויי כוח הרשות מהסוג כן, הזה. כן, אבל אתה אומר, כן. המילים אמור, המילים אמור ב, מילות מפתח, כי, כי לא, אני שואלת כי ב-2008 כבר ראינו ביקורת קשה על, על האתר בדוח מבקר המדינה ועכשיו אנחנו חוזרים לאותה נקודה אז מה איזה שיניים יש לדוח הזה? מבקר המדינה כשהוא רואה הוא תפקידו לתריעה על ליקויים הן באשר לנושאים כספיים, חסכונות, הוצאות, הכנסות והן באשר לתואר המידות ומנהל תקין. Mm -hmm. והוא תפקידו להביא את זה בפני הרשויות, בפני